הממשלה אמורה לקבל בימים הקרובים את אחת ההחלטות החשובות ביותר בדרך החוצה ממשבר הקורונה. מה הולך לקרות עם מדיניות החל"ת? לא ברור איזו ממשלה זאת תהיה, אם תהיה, אבל מה שבטוח הוא שההחלטה בעניין חייבת להתקבל ומהר. בסוף החודש הזה תסתיים שנה של רשת ביטחון כלכלית. אותה שנה שבמהלכה המדינה נתנה דמי אבטלה למי שאיבדו את העבודה שלהם במשבר באופן כמעט אוטומטי. במשרד האוצר מדברים כבר הרבה זמן על כך שהשינוי צריך להיות דיפרנציאלי. אי אפשר להפסיק בבת אחת את דמי האבטלה שהפכו לצינור חמצן למאות אלפי ישראלים. צריך לגמול אותה מהתשלום הזה בהדרגה ובעדינות. בשבועות האחרונים נשמעים רעיונות כמו יותר דמי אבטלה ליותר זמן למי שהם מבוגרים יותר ובעלי משפחות. פחות דמי אבטלה לפחות זמן לצעירים שאין להם ילדים. הרעיון הזה עורר ביקורת חריפה אצל המעסיקים הגדולים, ועכשיו בוחנים באוצר שלילה מוחלטת ומיידית של דמי אבטלה לצעירים עד גיל 28 שאין להם ילדים. אז מה נכון לעשות? בואו ניקח רגע את אחת הערים שסבלה בצורה הכי קשה ממשבר הקורונה. אילת. עיר התיירות הדרומית חטפה את המכה של הקורונה הכי מהר והכי חזק, וזה רק הגיוני כשאנחנו מדברים על כלכלה שמבוססת על תיירות ומלונאות, ענפים שתלויים ביכולת להתקהל. שיעור האבטלה שם בפברואר 2020, רגע לפני הקורונה, היה 2.8%. בסוף מרץ, אילת כבר הייתה שיאנית האבטלה בישראל, ובסוף אפריל, כמעט מחצית מהמשתתפים בכוח העבודה בעיר דיווחו שהם איבדו את מקום העבודה שלהם. כמעט ברבע מהמשפחות בעיר, שני בני הזוג מצאו את עצמם מובטלים. עם היציאה מהסגר השלישי ופתיחת ענף המלונאות, שיעור האבטלה בעיר התכווץ בחצי, ובחודש שעבר הוא היה 21.3%. זה נשמע נהדר, אבל כנראה שזה היה יכול להיות טוב בהרבה ללא מדיניות החל"ת. בואו נסתכל על אותם 21.3% של שיעור האבטלה שנשארו שם. לפי נתוני שירות התעסוקה, יותר משליש מהם עבדו לפני הקורונה במקצועות שאפשר לשייך לתעשיית התיירות. פקידי קבלה, חדרנים, מלצרים בחדר האוכל, גם מוכרים בקניון הסמוך. מקצועות שבעלי המלונות ורשתות האופנה מדווחים שהם פשוט לא מצליחים לגייס עליהם עובדים. ולמה שיצליחו? השכר לא גבוה, דמי האבטלה לא רחוקים מהסכום שמשולם, והעבודה עצמה פיזית ושוחקת. ובהתאם, לפי נתוני הלמ"ס, היו בישראל באפריל יותר מ-130,000 משרות פנויות. כשמספר המשרות הלא מאוישות בענפי המלונאות והמסעדנות הגיע ל-19% מכלל המשרות בענף. ונזכיר, אלה הענפים שמחזיקים את כלכלת אילת, ושחלק גדול מהאנשים שמקבלים עכשיו דמי אבטלה עבדו בהם לפני המשבר. עכשיו, יש מי שיגידו שהמעסיקים יכולים להתלונן רק לעצמם. אם אף אחד לא רוצה לעבוד אצלם, שיעלו את השכר, והעובדים ינהרו למלונות. זה נחמד, אבל קחו בחשבון שיש כאן תחרות לא ממש הוגנת. זה לא שבעלי העסקים מתחרים אחד עם השני מי ישלם יותר. זו המדינה שמתחרה בהם, והיא משלמת לאנשים כדי לא לעבוד. אז מה צריך לעשות? צריך למצוא דרך טובה להבדיל בין אלה שלא עובדים כי הם אשכרה לא מצאו עבודה, אפילו שחיפשו וחיפשו, לבין אלה שנהנים לשבת על הספה על חשבוננו. בישראל יש כל כך הרבה גופים שאמורים לטפל בנושאים האלה, בראש ובראשונה שירות התעסוקה. ואם את זה הם לא עושים, אין להם זכות קיום, וחבל על הכסף של כולנו.